באמצעות ה-Element Section אפשר לחלק את המסמך לחלקים, ל-Sections. מקובל שבכל Section יהיה לנו איזשהו עדר, למשל העדר שיש לנו כאן. העדר הזה, הזה והזה. בהמשך מקובל שיהיה לנו טקסט, תמונות וכו'. ויזואלית זה נראה כך. למעשה ויזואלית אין משמעות גדולה על ה-Element Section, זה היה נראה אותו דבר גם בלעדיו, בגלל ש-H2 גורם לירידה לשורה החדשה. באמצעות ה-Element Section אפשר לחלק את המסמך לחלקים, ל-Sections. מקובל שבכל Section יהיה לנו איזשהו עדר, למשל העדר שיש לנו כאן. העדר הזה, הזה והזה. בהמשך מקובל שיהיה לנו טקסט, תמונות וכו'. ויזואלית זה נראה כך. למעשה ויזואלית אין משמעות גדולה על ה-Element Section, זה היה נראה אותו דבר גם בלעדיו, בגלל ש-H2 גורם לירידה לשורה החדשה.